כאן באולפן פולניה, זמרת וכוכבת מה שקורה באילת VIP, עוזי! היי עוזי, מה שלומך? בוקר טוב. מה זה עוזי? עוזי זה, מה השם? זה לא השם. אושרת זולטק, O ו-Z. אושרת זולטק, עוזי. יש המון חוכמה. יפה, זה לא סתם. יש המון... אז זה גם מתאים. מה אני אעשה עם שם כמו שלי? מה? צוצי ומוצי, איך? מוצי. כן, עשו לך, מרגול, בינינו. כן. כן, מה? בקיצור, עוזי, זה גם הולך ביחד עם הז'אנר שאת... זה נכון? זה עוזי, זה לא אושרת. עוזי זולטק. כן, עוזי. טוב, מאיזה גיל את... מתי החלפת את זה? את מה? את השם הזה לשם עוזי. האמת שככה התחילו לקרוא לי אנשים. כן? עוזי, אוזו. התחילו... אוזו, הכי טוב אוזו. אוזו. את הרבה שנים אגב בסצנה הגותית כאילו בזה, זה בא לך כאילו מגיל ה-10, ממתי? סצנה גותית זה כזה, זו סצנה של מוזיקה ומועדונים שאני יוצאת אליה, אבל זה לא מי שאני. מה זה מוזיקה גותית? עשו אותי פה נורא הארדקור ומורבידית, ולא אוהבת אנשים, ולא אכפתית. ותכף נראה קטע מזה. לא, רגע, הסיכות שיש לך בשפתיים... זה רגיל. רגע, זה גותי? לא, זה אני, זה קשור לזה שמשעמם לי. אני רק יודע, יש לי ידע בנושא. אתה פוקח עיניים כאילו נזהב לה מאיזה מעברה. חס וחלילה, אני רוצה לדעת, גם אני אשים לי מסמר, אני גם אתקע לי משהו. משעמם לך, מה את עושה שמשעמם לך? לא. הנה, את רואה, את עושה קעקועים. בדיוק, אני עושה קעקועים, למרות שיש לי אחד, אין כסף. אבל הנה קעקוע פה. אני עושה קעקועים, אני עושה פירסינגים. אז זה פירסינג, כן. אני מחליפה צבעים יש לי חבר זמר, שהבת שלו הצעירה בה, ואמרה לו, אבא, כפר עליך, אני רוצה לעשות פירסינג בטבור מלא, אני אעשה לך פירסינג בעיניים. היא לא עשתה. זמר מוכר, היא לא עשתה. אז רגע, אז קודם כל, אז איך הגעת קודם כל באמת למה שקורה באילת, צוות בידור? קטע הזוי לחלוטין. פתחתי את הפסטיבל הגותי הראשון בישראל, וצילמו אותי במסגרת תוכנית אחרת שתעלה מתישהו. התקשרו אליי, אמרו לי, את מיוחדת, מעניינת אותנו, המוזיקה שלך מעניינת אותנו, יאללה. את יכולה להדגים לי מנגינה גותית? כן. לא. לא, תכף נשמע, מה יהיה את השיר שלה פה. אבל לא, השיר שלי הוא לא גותי. הוא לא גותי. לא, אני רוצה לדעת מה זה מנגינה גותית. לא, אבל גותי זה וייב שלם. גותי זה כמו פאנק, כמו איזו תרבות כזאת. אבל יש לה מאפיינים בוודאי. אינדסטריאל. אלקטרוני, משהו אפלולי, מסתורי, זה כל הגרוב של המוזיקה והשירה והאפל, של הלא ברור. הופך להיות את זה. כל הגרוב הזה, הוא בא לידי ביטוי באילת או שזה לא, או שלא התחבר? איך יכול? ראית את כל המלאונים שם, איך נשאר גותי. אני רואה, את יודעת מה אני שם לב עכשיו, עוזי? שכאילו מאוד חשוב לך להתחיל ולהגיד, בת בתור הגותי, להגיד, רגע, אני שרה גם גותי, אני חלק, אבל אני לא גותי, אני עוזי. יש לי אלבום שייצא רוק אלטרנטיב עם נגיעות של אלקטרוני, יש שם קטע אפלולי ומסתורי, כי יש גם בי קטע אפלולי ומסתורי. אבל לא, תקעו אותי בגותי, גותי. אז איך זה באמת תסתדר באילת? אני לא אשמה. את אמרת גותי, ואז זה... ממש לא. איך זה יסתדר במה קורה באילת אני קוראת VIP? לזה עריכה מגמתית. אני רוצה לדעת. את אומרת שהייתה עריכה? מגמתית, היא אומרת. שמה הוציאה אותך בעינייך? גותית. הוציאה אותי אחת שלא אוהבת כלום. לא אנשים, לא ילדים, ויש לי אחיינים, כי אני מתה עליהם. האחיינים זה לא את עשית אותם, זה האחים שלך עשו אותם. סבבה, אבל... תעשה. לא אוהבת אנשים, לא אוהבת ילדים, לא... בסדר, לא אוהבת שמש, נכון? לא אוהבת שמש? לא אוהבת כל שמש, הזמן הייתי עם משקפי שמש, אבל זה משקפי שמש ראייה, אני רואה יותר טוב. אני אתן לך טיפ קטן שאת הולכת לתוכנית באילת, בפוזה שלך יש משהו מגניב. אני גם חושבת. בוא נראה קטע. VIP אילת, נכון? הקול שלנו, אבל עדיין לא חם, קמנו, לא מזמן. הקול שלי לא טוב בבוקר, אני צרודה בבוקר. אלה לא דברים שאומרים לבמאי. כי במאי בסך הכל מה שהוא רואה זה את התכלס בשטח, זה לא מעניין אותו אם הכלב אכל לך את השיעורים. תעשי צעד אחד קדימה, עוזי. אני רוצה שתשאירי פעם אחת את אקווריוס. אני רוצה שתצטרפי אליה ותעשי את הקולות. טיפה חלש יותר, בשביל להרגיש את הדינמיקה, בשביל להרגיש איזשהו פיל. נסיים, נחליף. ממש לא פחדתי להילחם בשני, אני אוכלת אותה בלי מלח. וזה לא בקטע יומרני, יש לי קול בהרבה יותר חזק ומחורר אוזניים. זה נורא מתאים למבשרת בשורה הזאת שנקרא דיון. הלבנה בבית השביעי וצדק מול המדים וכל הכוכבים מנגד הם להבה עדים. הנה עולה השחר על האקווריוס, דור האקווריוס, אקווריוס,
יופי. וואו, היא שרה טוב. נכון. והיא יפה גם. היא מתוקה. והיא מוכשרת. מאוד. ממש גוטים טוב, אמיתיים. את בייחוד חוררת? השחרחר. השחרחר הוא הכי גוטי. הוא גוטי. את חוררת את השמיים שם, מבשרת הבשורה דיון. אקווריאס. אני לא יודעת מה היה כל כך קטע, אני לא רבתי על התפקיד הזה, זה לא עניין אותי, דווקא קיבלתי תפקיד מאוד שווה, בסופו של דבר, אתם תראו את זה פעם. אז בוא נדבר על הריב. אין ריב, אני לא מדברת על ריבים, לא היה ריב. היא לבין? לי ואביבית, לא, את היית לי שם, נכון? בתוכנית, כאילו, טיפה יותר. אני לא תפסתי מקום, פשוט מאוד... רגע, ומי רבת? עם שני יצהרי? לא רבתי עם אף אחד. לא, אני בסדר, אבל את היית לא, אבל ראיתי עכשיו קטע שבאת, אני אוכלת אותה בלי מלח, את שני יצהרי. זה מה זה? ראית מה העיזה להגיד את זה עליי? לא. דרך אגב, את היית דיון, נכון? אני אגיד לך למה, כי שני תמיד אומרת שהיא הזמרת היחידה בקאסט. אוקיי. שני יצהרי זמרת טובה. כן. שני יצהרי זמרת טובה. זמרת טובה. טובה זה... ויצא לי בטעות. היא זמרת מעולה אפילו, ואני כל הזמן מפרגנת לה, נותנת לה פידבקים וזה. אבל להגיד שהיא זמרת היחידה זה ביג נו מבחינתי. אבל מה את יודעת, מה את יכולה להעיר איזשהו פן שלא סופר על הריב בשתי הגרציות האלה שזה, הן חוללו את כל הקטע. חוללו את העונה, דרך הריב ביניהם. מה שקורה אין מה בלת להגיד, VIP. זה פשוט היה שם שקט כזה. היו שתי מחנות, לא היו מחנות, פשוט מאוד, כולם דיברו עם כולם, רק אביבית לא דיברה עם לי, ולי לא דיברה עם אביבית. והיו קטעים במחזמר וכל מיני קטעים כאלה שכמעט... את היית בחדר עם לי, אם אני זוכר נכון? כמעט הם רקדו אחת עם השנייה, כמעט קרה את משהו. התחברת ללירון רמתי? אני מאוד אוהבת את לירון רמתי. כן, בחור נחמד, נכון? עשה לי קפה כל בוקר. כן. וואלה. כל לילה. היינו מעשנים ביחד, מדברים. הוא אוהב לעשות קפה. הוא חמודי. את היית בחדר עם לי, זה נכון? כל היום עם משקפי שמש, אין לו כוח לכלום. אין לו כוח. בטח שאין לו כוח, הוא עסוק בדברים. אבל את היית בחדר עם לי? כן. כן, אז התחברתם יותר טיפה, אני חושב. אנשים חשבו אבל שצלבתי את אביבית מלכתחילה בגלל לי, זה לא נכון, אני ראיתי האח הגדול. צלבת אותה כי בא לך. ראיתי האח הגדול, לא אהבתי את ההתייחסות שלה לכל מיני דברים שאני לא מקבלת בחיים, כן. לא אפרט. אבל אמרתי, אני לא מתחברת אליה, לא מתחברת אליה. עכשיו יש לי שאלה, באמת, עכשיו שאני רואה את המסמרים האלה שלך בפלך. איך את אוכלת? שלא נדבר על דברים אחרים, שלא ראויים. איך אני אוכלת, איך אני מתנשקת, זה שאלות, לא, זה שאלות שאני מקבלת תמיד. אני הייתי פה, היא לא שאלה. זה שאלות שאני מקבלת תמיד. את לא מצפצפת במעליות, גם שאלות. כל מיני כאלה. ומה את עונה? רגע, מה, אני מחכה לתשובה, איך את מתנשקת? שואלים אותך שאלות אפילו יותר איומות מה שאלתי. זה מפריע לנשיקה, כן או לא? לאט לאט ובזהירות. תתנשקו אחרי זה, תגידי לי. אני לא יכול פשוט, אני רוני. לא קרה שנבלע לך פעם איזה מסמר? אני חייב לספר משהו. נו. פעם שהייתי בת 23. שנים עכשיו, בת 30. שנים רבות, ספרי לנו. פעם בגיל 23 שרתי באיזושהי הופעה עם הגיל שאחד היה סגור, אחד היה פתוח. שיר שלם, נתקע לי הגיל במיקרופון. לא נכון. גדול, גדול. אז היית מחוברת כאילו? בשום מסגון, הייתי מחוברת, ועכשיו כל הזמן, כל הסיפארט וכאלה שמנגנים, אני עושה ככה. יואו. אני מנסה לפתוח את זה וזה, ואז הבנתי שאין ברירה, שאין מה לעשות, זה לא הולך לקרות. שרתי. זה חלק ממך עכשיו, המסמרים האלה? פותחים ממני, יש פה שני רגעים כאלה. רגיל, מה, זה כמו הגיל, מה מינו, מה, תגידי. תכף נשמע אותך שרה בזה, אל תתחברי, רק שימי לב, קחי מרחק מהמיקרופון. סגור. את עובדת על אלבום עכשיו, נכון? עובדת על אלבום. מילה על האלבום. אלבום רוק אלטרנטיב, כמו שאמרתי, נגד מה זה אלטרנטיב? אלטרנטיב. מה שנינת עושה, זה אלטרנטיב? אין לי משהו ספציפי. לא, נינת עשתה רוק'נ'רול חתרני. זה אומר שיש שם קצת אלקטרוני, קצת דאפסטפ, קצת... אני אומר, לא צריך לשים אותה בפצת שלי. לא, אני שואלת, לא, כמו, אמרתי דבר. קצת גל חדש, קצת... עכשיו אני מוציאה סינגל עם הצל. באמת? וואלה. כן. אז הנה סבלימינל. כן. הוא כבר ידאג לשווק אותך. כן, כן. סבלימינל. הצל. לא, הם כבר לא ביחד. הם לא, היא סבלימינל החדשה. הצל, יואב אליאסי. יפה, יואב אליאסי, בטח. אליאסי, כן, גם כן. טוב, מעניין, טוב, עוזי, אנחנו צריכים לצאת לפרסומות, אחר כך נשמע אותך שרה פה, לייב באולפן, מה תשאירי לנו? שיר מתוך האלבום, שנקרא לא תמיד, מילים ולחן, אלון שר, עיבוד מוזיקלי והפקה, עידן רואה.
טוב, אז תכף נשמע, אז כאמור יוצאים לפרסומות. דן רואה נמצא איתי כאן. כן, אני יודעת, אני רואה אותו פה, פה. אחר כך עוזי, אחרי עוזי יגיעו גם דנה וענת מהאח הגדול לדבר על כל מה שקורה שם. אבל נותן לי לפטפט איתם. נותן לך לפטפט כמה שאת רוצה, פרסומות, וכבר חוזרים לייב באולפן עם עוזי.